הוא הדבר המהיר ביותר ביקום. אך, אפשר עדיין למדוד את מהירותו. אם נאט את האנימציה, נוכל לנתח את תנועת האור באמצעות תרשים מרחב זמן, שלוקח את פאנלי האנימציה והופך אותם על הצד. בשיעור זה נוסיף עובדה ניסויית אחת שלפיה כל פעם שמודדים את מהירות האור, מקבלים את אותה תוצאה. ‫299,792,458 מטרים בשנייה. כלומר שכשנצייר את האור בתרשים המרחב זמן שלנו, קו העולם יופיע תמיד באותה זווית. אבל ראינו קודם שמהירות, או במקביל, זוויות קו עולם משתנות כאשר אנחנו מביטים בדברים מנקודת המבט של אנשים אחרים. כדי לחקור את הסתירה הזאת, נבדוק מה קורה כשאני זז. בעוד אני אעמוד מבלי לזוז ואכוון לייזר אל תום. קודם, נבנה תרשים מרחב זמן. כן, זה אומר שניקח את כל הפאנלים השונים שמראים את הרגעים השונים בזמן ונערום אותם. מהצד, אנחנו רואים את קו העולם של אור הלייזר בזווית הקבועה הנכונה שלו, ממש כמו מקודם. עד עכשיו, הכל בסדר, אבל דיאגרמת הזמן מרחב הזו מייצגת את נקודת המבט של אנדרו. איך זה נראה לי? בשיעור האחרון, הראינו איך לקבל את נקודת המבט של תום כשמזיזים את כל הפאנלים מעט עד שקו העולם שלו אנכי לגמרי. אבל הביטו היטב, על קו העולם של האור. הארגון מחדש של הפאנלים אומר שהוא עכשיו מוטה יותר מדי. הייתי מודד את האור נע מהר יותר ממה שאנדרו היה מודד, אבל כל ניסוי שעשינו אי פעם מראה שכולם מודדים את האור במהירות קבועה. אז בואו נתחיל מההתחלה. בתחילת המאה ה-20, אדם חכם בשם אלברט איינשטיין חישב איך לראות את הדברים נכון, מנקודת המבט של תום, ועדיין לקבל את מהירות האור הנכונה. ראשית, אנחנו צריכים להדביק יחד את כל הפאנלים הנפרדים, לבלוק אחד קשיח. זה נותן לנו את המרחב זמן, הופך את המרחב והזמן לחומר אחיד והמשכי. ועכשיו, הנה הטריק. מה שתעשו הוא למתוח את בלוק המרחב זמן לאורך קו העולם של האור. ולדחוס אותו באותה כמות, אבל בזוויות הנכונות לקו העולם של האור. ואברה כדאברה. קו העולם של תום הפך לאנכי, אז הוא מייצג את העולם מנקודת המבט שלו. אבל הכי חשוב, קו העולם של האור לא שינה זווית, וכך האור יימדד על ידי תום כשהוא נע במהירות הנכונה. הטריק המעולה הזה ידוע כטרנספורמציית לורנץ. כן, יותר מטריק, חתכנו את המרחב זמן לפאנלים חדשים, ויש לנו את האנימציה הנכונה פיזיקלית. אני נייח במכונית? כל השאר עובר על פניי, ומהירות האור מסתדרת באותו ערך קבוע שאנחנו מכירים מהמדידות של כולם. מצד שני, משהו מוזר קרה. עמודי הגדר לא מרווחים יותר במרחק של מטר אחד מהשני, ועימי תהיה מודאגת שאני נראה מעט רזה. זה לא פייר. למה אני לא נראה רזה? חשבתי שפיזיקה היא אותו הדבר לכולם. כן, לא, היא כן. ואתה כן. כל המתיחות והדחיסות של מרחב זמן פשוט ערבבו יחד מה שהיינו חושבים עליו בנפרד כזמן ומרחב. אפקט המעיכה הספציפי הזה ידוע כהתכווצות לורנס. أو, אוקיי, אבל אני עדיין לא נראה רזה. לא, כן, אתה כן. עכשיו, כשאנחנו מבינים טוב יותר את המרחב זמן, אנחנו צריכים לצייר מחדש איך זה נראה לי. לך, אני נראה מכווץ לורנס. אבל לך, אני נראה מכווץ לורנס. כן. אה... <אז> ובכן. לפחות זה פייר, ואם מדברים על הוגנות, ממש כמו שמרחב מעורבב עם זמן, זמן גם מעורבב עם מרחב, באפקט שנקרא הרחבת זמן. לא, במהירויות יומיומיות כמו זו של המכונית של תום, כל האפקטים הרבה הרבה יותר קטנים משאיירנו אותם. או, ועדיין. ניסויים זעירים. לדוגמה, כשמביטים בחלקיקים זעירים שעוברים סביב מאיץ החלקיקים הגדול, מאשרים שההשפעות אמיתיות. ועכשיו, כשהמרחב זמן הוא חלק מהמציאות שמאושרת מחקרית, אנחנו יכולים להיות יותר שאפתנים. מה אם היינו מתחילים לשחק עם החומר של המרחב זמן עצמו? נלמד על כל זה באנימציה הבאה שלנו. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. אל תפספסו אף הזדמנות. ללמוד משהו חדש.